שלום לכולם, אני רוצה להציג לפניכם נישה חדשה של שופרות שאנחנו מתחילים לייצר. אלה שופרות שאנחנו פשוט מקרסמים אותם אל תוך השופר, בעבודה ידנית כמובן, ואנחנו מתחילים לבנות ליין חדש לכל הנושא הזה. זה משהו שלא קיים היום בעולם, אנחנו הראשונים שמייצרים אותם, ואני רוצה להראות לכם דוגמה של מוצר מוגמר. ככה זה נראה כרגע גמור. פה אתם רואים מנורה שהיא בעצם מובלטת, מקווה שרואים טוב, מנורה שהיא בעצם מובלטת, ובהמשך אנחנו רואים פה אותיות של ג'רוזלם שהן חרוטות פנימה, לא בהבלטה אלא פנימה אל תוך השופר. אני מקווה שרואים את זה טוב. השופר הוא כמובן שופר בגימור טבעי, כדי לנצל את האובי של השופר. אני מקווה, ועכשיו רואים את זה יותר טוב. השופר הוא בגימור טבעי. אחרי העבודה של החריטה, שהיא בדגם הזה לוקחת בסביבות בערך 20 שעות חריטה בלבד, אנחנו פשוט עושים לו פיניש עם צבעי מכוניות. במקרה הזה הפיניש הוא זהב, ולאחר מכן אנחנו עושים פעמיים ציפוי לקה בשביל לשמור על כל העבודה הזאת, שלא יהיה קילופים ולא יהיה כל מיני מה שנקרא רג'קטים אחרים. השופר הוא בעצם בגודל של השופר הזה, זה משהו כמו 42 אינץ', אפשר לראות אותו פה ככה. כמובן תוקע כמו שצריך. אפשר לשמוע, אנחנו בוחרים אותם אחד אחד לפני שאנחנו בכלל מתחילים את העבודה הזאת, כי חבל להשקיע על שופר שלא תוקע ולעשות את כל העבודה ולאחר מכן פשוט להתבזות כלפי הלקוחות עם שופר שלא תוקע והושקע עליו כל העבודה הזאת. פה אפשר לראות את קצת מסתבך עם המצלמה, את הג'רוזלם, וגם נחזור חזרה למנורה, שבעצם המנורה היא בעצמה היא מופלטת כלפי מעלה, ואז למעשה מה שמקורסם פה זה הכל מסביב, כולל הכתר, כולל הכל, הכל מקורסם מסביב וצבוע. לא יודע מה להגיד מעבר לזה, זה משהו ליין חדש, ליין מאוד לא פשוט לייצור, כמובן המחירים הם בהתאם, לא זול, ממש לא זול, לוקח המון זמן לעשות אותו, לייצר אותו, ואני מקווה ש... מי שאוהב טיפה אומנות ודברים מיוחדים שלא קיימים, הוא בעצם הקליינט שלנו לסחורה הנוכחית. תודה רבה להיום, להתראות.